קבלו שני צמחים, שאחד כדאי לשתול אותו עכשיו כי הוא מדהים עכשיו יפהפה, והשני כדאי לכם לשתול אותו עכשיו כדי לקבל אותו באמצע החורף, פורח ויפה, ועוד הוא מתאים לצל. אז בואו נתחיל עם הקמליה. קמליות, אנחנו קוראים לזה הורדים של הצל, שיח ירוק עד רב שנתי שמתאים לאזור מוצל ומואר, שבאמצע החורף כבר אפשר לראות את פיקי הפריחה המטורפים. אנחנו נצרף פה תמונה של זנים, חלק מהזנים שאפשר למצוא אצלנו במשתלה, יש לנו כמה זנים כאלה. השיח יודע להגיע גם ל-2-3 מטר, 3 מטר אולי קצת הגזמתי, 2 מטר גובה, בכיף, ירוק כל השנה, וכשהוא פורח, אתם רואים את הפריחות שנמצאות פה עכשיו בתמונה, זה באמת באמת מטורף, וכל הטוב הזה מתאים לאזור מוצל. הטיפול בו הוא מאוד מאוד פשוט וקל, אפשר לשתול גם בקד וגם באדמה, צריך לדאוג לאדמה מנוקזת היטב, ויש לו תוסף קטן שצריך לתת, הוא מהקבוצה צמחים, של צמחים שאוהבי חומציות, ולכן צריך וכדאי לתת דגש על זה, אבל היתרון העצום של פריחה בצל בחורף, לא יכולה להשאיר אתכם אדישים, ואתם חייבים לשים לכם אחד כזה בצל. והצמח השני, כמו שאמרתי, אדמום גדול גביע, מגיע בצבע חלודה. בתקופה הזאת של השנה בסתיו, הוא מתמלא בפריחה חלודה כזאת, צמח פרוע יחסית, כמו שאמרתי, מתאים לאזור עם שמש, יותר מתאים לשתילה באדמה מאשר בקדים, מכיוון שיש לו תקופות שהוא נראה קצת פחות טוב, אבל בתקופה הזאת הוא יצעק לכם בתוך הגינה. אז האדמום מגיע גם בצבע צהוב, והוא מאוד מאוד מומלץ, ואלה היו שני צמחים, אחד לצל, אחד לשמש, אחד שמדהים עכשיו ואחד שכדאי לשתול עכשיו כדי שיהיה מדהים אצלכם אחר כך. לכם נותר רק לבוא ולבקש מאיתנו את הדברים היפים האלה, ועד אז שיהיה לנו המשך יום שקט עם בשורות טובות. מורדי, משתלת מרמלשטיין, מושב גני טל.